בווידאו הזה אני הולך להסביר משהו על חישוב הגרדיאנט של פונקציה. אני מראה לכם שוב קודם את התוצאה של הקוד הזה, אחר כך אני אסביר אותו. יש לנו כאן משטח בשלושה מימדים. פונקציה שהגדרתי זה, זאת איזושהי פונקציה של x ו-y. כאן יש משטח שמייצג את הפונקציה, ולמטה יש מפת קונטורים. מפת הצבעים הזאת למטה, זאת מפת קונטורים שהסברתי כבר בסרט אחר, איך עושים אותה. וכאן אתם רואים במישור xy שדה וקטורי שזה הגרדיאנט של הפונקציה. אתם אמורים לדעת שהגרדיאנט של פונקציה של שני משתנים זה וקטור במרחב המשתנים האלה, זה במרחב של x ו-y שמצביע בכיוון העלייה הכי תלולה של הפונקציה באותה נקודה שבה אני מחשב את הגרדיאנט. אז הנה יש לכם את הדבר הזה, אתם רואים שבפסגות האלה יש התכנסות של כל הגרדיאנטים, הגרדיאנטים מראים לכם כאילו במישור ה-XY לאן אתם צריכים ללכת כדי להגיע לפסקה הכי קרובה. יש גם מקומות שבהם הגרדיאנטים הם 0, והקווים האלה שזה הקווים האלה בין הגבעות למעלה על המשטח. הקוד שמפיק את התרשים הזה הוא הקוד הבא, הוא יחסית פשוט. ב-6 ו-7 אני תופס עוד פעם את כל המסך עם החלון הגרפי שלי, אני קובע מפת צבעים, אחר כך אני מפיק את הפונקציה, xy זה mesh grade, דגימה יחסית צפופה של 0.1, זאת הפונקציה שראיתם, זו פונקציה שהיא מחסורית גם ב-x וגם ב-y. Surface מפיק את המשטח עצמו, contour, הפונקציה הזאת מפיקה את מפת הקונטורים למטה. אתם יכולים אולי להתפתות ולנסות דבר כזה, אתם יכולים להתפתות לכתוב כאן surf c, גם את הפרוצדורה הזאת הסברתי באיזשהו מקום, בווידאו אחר. אם אתם עושים את הדבר הזה, אז אתם לא רואים את מפת הקונטורים, הסיבה לכך היא שמטלאב מפיק אותה, מצייר אותה ממש בערך המינימלי של הפונקציה, זאת אומרת הוא מדביק את מפת הקונטורים הזאת מתחת למשטח ככה שאתם לא רואים אותה. אז בגלל זה בחרתי כאן באופציה לעשות את זה בנפרד, ואם אתם מפרידים את זה לשתי פרוצדורות אתם מקבלים את מפת הקונטורים ב-z שווה ל-0 וכאן את המשטח עצמו. ואחר כך אני מוחק את המש גריד שלי, כי אני לא רוצה באותה צפיפות שבה חישבתי נקודות על המשטח גם לחשב את הגרדיאנט שלי, אני רוצה לדגום את זה בצורה יותר גסה, אז אני מייצר מחדש את המש גריד שלי, מגדיר מחדש את ה-Z, ועכשיו כאן אני מפעיל את הפרוצדורה גרדיאנט, גרדיאנט שהיא מוכנה במטלאב, אני אומר תחשב את הגרדיאנט של Z בריווח של 0.4. זאת אומרת לא כל 0.1 אלא רק כל 4 נקודות, כאילו כל 0.4 תחשב לי את הגרדיאנט הזה, ואז עם הפקודה הרגילה לציור שדה וקטורי, קוויבר, תצייר לי במישור xy את הוקטור הזה. הנה, זאת התמונה שאנחנו מקבלים. עכשיו, אופציה אחרת, אולי יותר מעניינת היא, לצייר לא רק את הגרדיאנט כאן למטה, אלא לצייר ממש בכל נקודה על המשטח את הוקטור שמצביע בכיוון העלייה הכי תלולה במשטח. בשביל זה כתבתי קובץ שני. ועכשיו כאן הרוב אותו דבר. כאן חישבתי שוב פעם את המשטח, חישבתי את הגרדיאנט, אבל עכשיו אני מדביק וקטור למשטח, זאת אומרת צריך בשביל הוקטורים עכשיו גם רכיב z. אני מראה לכם קודם איך זה נראה, זה נראה ככה, הוקטורים עכשיו מודבקים למשטח, מחקתי את מפת הקונטורים למטה, הוקטורים מודבקים למשטח ומראים בכיוון של העלייה הכי תלולה. עכשיו, הרכיבים x ו-y של הוקטורים האלה זה כמובן הרכיבים של הגרדיאנט, הרכיב z זה האורך של הגרדיאנט שחישבתי אותו פה, תחשבו לבד למה זה ככה. האורך של הגרדיאנט בכל נקודה זה רכיב ה-y שלו, ואחר כך עם קוויבה 3 הדבקתי את הוקטורים על המשטח x, y, z, g, x, g, y, z, z. וכל השאר זה פרמוטים, אז נפיק את התרשים הזה עוד פעם. הנה אתם רואים ש...
כאן יש לכם את בקווים האלה יש לכם וקטור 0, כאן יש לכם עלייה תלולה, כאן הוקטורים האלה הם יותר קטנים, יותר קצרים, אני מצופף אותם קצת, אני כאן הגדרתי לי פרמטר שמגדיר spacing, אני מצופף אותם קצת, מפיק את התרשים עוד פעם ומתקרב טיפה, אז הנה עכשיו אתם יכולים לראות, למשל אם אתם עולים מהוואדי הזה, פה למעלה, אתם רואים שכאן השיפוע 0, אחר כך נהיה יותר ויותר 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 תלול, כאן הכי תלול, אם אתם מחפשים, מטפסים בצל ההר, בצל הגבעה הזאת, ואז כשאתם מגיעים למעלה השיפוע יורד. כאן רואים את זה עוד פעם. תלול מאוד כאן מהצד, ככל שאתם מגיעים יותר לפסקה, הגרדיאנט הולך וקטן ונהיה 0. אני רוצה עוד פעם להסביר ולהדגיש שהחיצים שאתם רואים כאן אלה לא הגרדיאנטים, הגרדיאנט זה וקטור במרחב הפרמטרים, זה וקטור דו-ממדי, לא וקטור תלת-ממדי, אז החיצים האלה זה חיצים שמשתמשים בגרדיאנט, אבל זה לא הגרדיאנט עצמו, הגרדיאנט הוא חי לגמרי במישור XY, וקטור דו-ממדי, הוא מראה לי במישור הדו-ממדי XY לאן ללכת, לאן אני צריך ללכת כדי לקבל את העלייה הכי חזקה במשטח שלי.